שלום, בבקשה. נתקע לי... לא יודעת מה קרה עם המחשב, אבל כל העבודה שלה הייתה תקועה בפנים. מה זה הדיסקט הזה? אין לי מושג. אין לי מושג. זו כל הבעיה. זהו, זו כל הבעיה. זו כל הבעיה? שתהיה בריא. אבל זה לא, בסדר. זה יוצא מן הכלל, זה גם מראה לנו עד כמה התקלה הזו פשוטה. זה לקח בדיוק. הנה, עכשיו, אם הוא יעלה עכשיו וינדוס וילך, זה בסדר. 6 שניות? כן, לא צריך יותר, פחות. עובד? בינתיים שמע, עושה רושם אתה כזה. גדול, אתה גדול, הרגה אותי הילדה עם העבודה הזאת. תשאלי אותו לאה עכשיו כמה זה עולה. כמה זה צריך לעלות, בבקשה? תיקח לך רק סיפור, 55. 55 שקל? איך קוראים לך? בוא, אנחנו יוצאים אליו, הוא צדיק, יוצא מן הכלל. בואו, אני מתרגש באמת. שמעון בן לולו, אני רוצה לתת לך תעודה שאומרת לראיה כי אדון שמעון בן לולו, בעל מקצוע ישר, אמין ומקצועי. שמעון בן לולו, אתה צדיק אמיתי. תודה רבה לך. אתה ראית את התקלה, לקח לך כמה זמן לזהות אותה? 3 שניות, ואתה איש יקר. בן אדם מומן, שתהיה בריא. נאמן. נו, תוכל? למה אתה לא? אני עשיתי. זה את עשית? כן, כן. זה פעם היו עושים, עכשיו לא עושים כבר. שיהיה לך לבריאות. תודה רבה. מערכת התוכנית מעניקה לצדיק פרס, פרסום גדול יותר במדריך, וגם דפי זהב תבנה לצדיק אתר אינטרנט ותפרסם אותו במשך שנה שלמה באתר d.co.il. רוצה להצליח? דפי זהב.